אוקיי, סאלח עבדאללה, ברכות על הניצחון. היה קשה לכם היום, היה לך אישית קשה עם החלוץ שלהם. מה היה במדרש? תשמע, כולם ידעו אחרי התקופה שעברנו גם נגד אום אל-גנם, גם לפני נגד אוספיה, למרות זה שניצחנו, היינו בתקופה קצת חלשה, כולם ציפו לזה. והיום כולם באימונים אמרנו רק משפט אחד, שהמשחק הזה שזה משחק העונה. משחק עונה, אנחנו מנצחים, אנחנו נותנים לעצמנו דחיפה מאוד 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 חזקה לכיוון ליגה א', ואני שמח מאוד שעשינו את זה. פתחנו את המשחק קצת חלש, קצת היינו בגידים, אחר כך נכנסנו למשחק, ואני שמח מאוד שלקחנו את השלוש נקודות ונמשיך הלאה לזה. מבחינתכם זה ניצחון באמת חשוב, אבל מבחינת האוהדים, אתה חושב שצריך שהאוהדים יבואו יותר למגרש הזה? תשמע, האמת, האוהדים זה עד עכשיו הם השחקן ה-12 שלנו. אנחנו לא יכולים לבוא בטענות אליהם, כי הם פשוט מתחילת העונה, נכון שהתחלנו קצת עם כל הבלגן של ההתחלה, קצת אוהדים, אבל בסוף הנה כולם רואים שכולם מגיעים למשחקים, ואני גאה בהם, ואני מבקש גם שכמה שיותר יבוא. עם כל זה שיש הרבה, ואני שמח גם בגלל האוהדים היום שניצחנו, כי מגיע להם גם. סאלח, תודה רבה והצלחה בהמשך. דמייר, אני מברוק על הניצחון ועל השער היפה שהפקעת היום. היית מצוין היום במגרש, אם לא הפציעה. זה טבעי, אבל חזרנו, מתחילים לחזור לאט לאט למגרש, למשחקים, לניצחונות. נמשיך ככה. איזה יכולת הצגת היום, יכולת טובה. איפה היה דמייר כל השנה? כל השנה הייתי בצוע, אבל התחלנו לחזור לאט לאט, ומקווים לצאת לניצחונות ולעלות מוקדם. יש עכשיו עוד פציעה חדשה ביד? לא, חזרו לי, זה קלה, לא משהו. משהו פשוט. טוב, תודה לך. מועד נסרדין, ניצחון היום קשה, משחק קשה באקסל. מה, לא הכנתם שחקנים למשחק כזה קשה? להפך, ידענו שזה משחק קשה, ידענו שיש פה קבוצה טובה, עם מקום שלישי, קבוצה טובה מאוד. אנחנו פתחנו את המשחק לא כל כך טוב, אבל אחרי דמה 20 דקות אנחנו שלטנו במשחק, והיה מגיע לנו לנצח את המשחק. מה הייתה ההנחיה כאילו במחצית לשחקנים, שיצאו כל כך נמרצים למחצית השנייה? תשמע, יכול להיות, יש גם הרגשה שהם היו קצת עייפים וכבדים בהתחלה, אולי מהמשחק שהיה באמצע השבוע. זה אולי הסיבה של פתיחה לא כל כך טובה. ואז כנראה שהם השתחררו, קיבלו ביטחון יותר, והתחלנו להניע את הכדור. ברגע שהתחלנו להניע, כי יש לנו שחקנים שיודעים להניע את הכדור, אז שלטנו במשחק, ודעמה, יכולנו גם להפתיע יותר משתיים. אוקיי, תודה לך. מברוק על האנתסאר היום פי אקסל, אנתסאר ג'ייד ג'דה לדאדי כרמל. שו רייק? مظبوط. اول شيء بارك هذا الانتصار لاهالينا في دالة الكرمل. ان شاء الله نحن زي ما قلنا مستمرين من لعبه للعبه، وان شاء الله انه بنكون في الدرجه الاولى، هذا اهم شيء بمشيئه الله، وان شاء الله انه نكون عند حسن ظن الجميع. بو صالح، يعني زي ما بقولوا هالساعات ضروريه جدا لجمهور الداليه عشان يكون مع الفريق ويواكب الفريق من ملاعب بريه البلد. مظبوط، بنطلب من الجمهور كمان تحلي بالروح الرياضيه، يكون عنده روح رياضيه منيحه، وبتعرف انت كره القدم هي روح رياضيه، هي اهم شيء، وان شاء الله انه كمان يجوا الفريق يواكبوا الفريق ويجوا مع الفريق ويسدوا الفريق، وان شاء الله نحن اخر دقيقه بنكون ان شاء الله في الدرجه العليا ان شاء الله. طبعا نحن بنطلب منك كعضو اداره ومتبرع للفريق، السفريات للمشجعين بشكل ضروري ضروري ان شاء الله من الاسابيع القادمه، ان شاء الله هيك بده يكون، الله رادي يكون قديش يكون يطلع بازار مع الفريق ويشجعوا الفريق والى الامام ان شاء الله. شكرا لك.